תיגשו למזגן שלכם ותפתחו את התריס. מה אתם רואים בתוך המזגן? אם אתם רואים כתמים שחורים, אז כדאי שתדעו שהכתמים האלה הם עובש שאותו ממש לא בריא לנשום. העניין הוא שעם השנים המזגן נהפך לבית גידול מושלם לאבק, בקטריות ועובש מסוכן, שעם עבודת המזגן מגיעים לריאות ויכולים לגרום לאלרגיות, קוצר נשימה ואסתמה. עם שירות ניקוי המזגנים שלנו, המזגן שלכם יהיה נקי מעובש ולכלוך, איכות האוויר שאתם נושמים תעלה, ועל הדרך אתם גם תחסכו חשמל, כי הסוללה של המזגן תהיה נקייה והאפקטיביות תעלה. כל הניקוי מתבצע עם מתקן מיוחד שאוסף את כל הלכלוך ומנקז אותו לדלי, ככה שסביבת העבודה תישאר נקייה. כאן דוב ליטיצ'בר, טכנאי מזגנים מוסמך זה 13 שנה, מזמין אתכם לדבר איתי על הנושא דרך המסנג'ר, שם אתם תוכלו לקבל תשובות לכל השאלות 24 שעות ביממה, או דרך הטלפון המופיע למטה. להתראות.